ברוכים הבאים למושב על Best Practices. יש לנו פה, אני אסף עמית ממכון מופת, מערוץ המו"פ לטכנולוגיה וחדשנות בחינוך. בעצם המושב שלנו מתחלק לשניים, יש לנו שעה עכשיו ושעה אחרי ההפסקה. יש לנו שלושה סשנים בכל מושב, כל סשן בין 20 דקות. אנחנו מתחילים עם אביב צמח, מורה לאזרחות בתיכון הווירטואלי של משרד החינוך ומתח, מפתח תוכן דיגיטלי בצוות אזרחות במתח. בפעם הראשונה שפגשתי את אביב לפני 15 שנה, הוא העביר לי עליית משמר בצבא, וכבר אז התרשמתי מהיכולות הפדגוגיות שלו. אז בבקשה אביב. שלום לכולם, נעים מאוד. אני אביב, כמו שנאמר, אני מלמד בתיכון הווירטואלי. אני אומר כמה מילים זריזות על התיכון הווירטואלי ועל מגמת אזרחות, ונצלול לתוך מודל שם. אז ככה, התיכון הווירטואלי הוקם לפני 5 שנים ביוזמה של משרד החינוך, בתמיכה של קרן טראמפ, מופעל על ידי מתח. במקור הוא נועד לאפשר התמודדות עם קושי שהיום כבר בנט פתר אותו קצת אחרת, עם מחסור במורים או בתלמידים בחמש יחידות מתמטיקה ופיזיקה, בעיקר בפריפריה. שני מצבים, מצב אחד שבו יש מספיק תלמידים אבל אין מורה, מצב שני שבו אין מספיק תלמידים כדי לפתוח מגמה. יצרו כיתות ארציות שנועדו בעצם להחזיק כיתה באמצעות מורים כוכבים שיושבים במרכז. המודל הוא שיעורים סינכרונים עם חונכים, מודל מאוד עצים, מאוד עתיר טכנולוגיה, כולו מתנהל במודל. לפני 4 שנים הכנסנו גם אזרחות 5 יחידות לתוך התיכון הזה, אבל מטעמים קצת אחרים. כתבתי כאן מקצוע בוטיק, פשוט כי לא נעים לומר מקצוע נכחד. יש במשרד החינוך מקצועות כאלו שלא לומדים אותם מספיק תלמידים. הם לא ייכחדו באמת, כי זה לא הרי מודל כלכלי חינוך, אבל באזרחות נבחנים 5 יחידות אזרחות בערך 250 תלמידים בשנה. שברור לכם כמה שזה טיפה שבטיפה. אז החלטנו לפתוח כיתה שתאפשר ליותר תלמידים ברחבי הארץ לגשת לבגרות הזאת. אנחנו מתעסקים רק בשלוש היחידות הנוספות, כלומר 2 יחידות החובה כל תלמידי ישראל עושים, אנחנו מציעים להם את ההפרש כדי להגיע ל5 יחידות. זאת כיתה שלא רק שהיא מקוונת ארצית, אנחנו מטילים כאן כל כך הרבה פדגוגיות על הילדים, תשמעו. דבר ראשון, זאת כיתה שהיא הערכה חלופית מלאה. כולם מכירים היום את ה-70-30, 30-70, 80-20, אז אצלנו זה 100-0. כל הכיתה היא הערכה חלופית. הדבר השני, היא כולה וירטואלית. הדבר השלישי, לומדים בה ביחד דתיים, חילונים וערבים, שזה בלתי נתפס כמעט במציאות הישראלית, זה לא קיים במסלולים לבגרות, יש כל מיני ניסיונות בחטיבת ביניים, חלק מאורגנים אפילו על ידי מופת, ואנחנו מממשים שהמודלים של אזרחות דיגיטלית בצורה מלאה. אנחנו נמצאים היום כבר במחזור הרביעי של הכיתה הזאת, בגדול היא מבוססת כולה בצורה מלאה על כיתה הפוכה, עוד מעט נרחיב על זה טיפה ותראו גם איך זה משתלב עם מודל. הוראה בטריו, מכיוון שיש 3 מגזרים בכיתה, יש גם 3 מורים בכל רגע נתון, חילוני, דתי וערבי, וכל ההוראה, למידה והערכה באופן מקוון. אני יודע שעד עכשיו דיברו על מודל, ואחד הדברים הכי מגניבים זה לראות מודל, אז ככה נראה המודל שלנו של השנה הנוכחית, וככה נראה קצת ההמשך שלו, יש כאן רכיבי מצב פעילות, קצת אולי ניכנס לזה בהמשך, רוב הזמן זה יהיו צילומי מסך, אם יהיה קצת זמן בסוף אני גם אראה מסכים אמיתיים. אני רוצה להתמקד בשימושי מודל עמוקים בארבעה היבטים, איך אנחנו מסנכרנים מודל עם ההוראה הסינכרונית, הלמידה העצמית, ביצועי ההבנה שזה הערכה חלופית וסוגיית ההערכה עצמה. אבל אני אתחיל עם חיבור למה שרותי אמרה בהרצאה שלה. הסיפור שרוב המוסדות שמשתמשים במודל עושים בסוף שימוש ברמה מאוד בסיסית. משתמשים בחלקם רק כמחסני קבצים וחלקם ברמות תקשורת בסיסיות. אני חושב שמה שעוד מעט גם תראו אבל בעיקר תשמעו, אנחנו לפחות בתיכון הווירטואלי בכיתת אזרחות עושים שימוש יחסית עמוק. אני חושב שמתוך כלל רכיבי הליבה של מודל אנחנו משתמשים ב-80% מהם וברכיבים חיצוניים נוספים, בואו נצלול פנימה. הדבר הראשון והבסיסי
הוראה סינכרונית. התיכון שלנו באזרחות מבוסס על שיעור סינכרוני מדי שבוע אחר צהריים, תלמידים מכל הארץ, יש לנו מבית ג'אן בצפון ועד אום בטין ערד וקצת דרומה מזה בדרום. יש לנו גם שיעורים במליאה, גם בקבוצות קבועות, דתיים לחוד, חילונים לחוד, ערבים לחוד, גם קבוצות משימתיות, כלומר מדי פעם חמישה תלמידים פה, חמישה תלמידים שם, הוראת עמיתים סינכרונית ומפגשי לומדים עצמאיים, אני מיד ארחיב על זה. אנחנו משתמשים בתיכון הווירטואלי במערכת סנטרה שמתממשקת בצורה מלאה למודל כולל דיווחי נוכחות. בעיקרון היא מדברת בגרסה המרכזית שלה בדסקטופ, אבל אנחנו מאפשרים אותה באמצעות אפליקציה רלוונטית גם למובייל. זה בסדר להזנה פסיבית ולדיבור, ברוב השיעורים שלנו זה לא מספיק, ולכן אנחנו כן מבקשים מהתלמידים לשבת מול מסך גדול. כשהם נמצאים בטיול שנתי, או בנסיעה חזרה מפעילות בית ספרית, או שהם מסיימים בית ספר מאוחר, הם מתחילים את השיעור מסינכרוני, וזה די מגניב. משהו על מפגשי לומדים עצמאים, ותוך כדי, כך נראית סביבת הסנטרה שלנו, משהו על מפגשי לומדים עצמאים. פרט לכיתות הרגילות, יש לנו חדר, כיתה שפתוחה כל הזמן במודל, שתלמידים מוזמנים להיכנס אליה. נאמר על זה משהו, זה קורה בעיקר לפני בגרות, אנחנו נותנים להם משימות, משימות לימודיות, שאנחנו אומרים, תעשו לבד מעולה, תעשו עם מישהו ממגזר אחר, תקבלו גם בונוס. המטרה שלנו היא לעודד את התקשורת הזאת, וכשהם שואלים איך, אנחנו אומרים להם, מבחינתנו זה לא משנה, העיקר שהמשימה תהיה מבוצע, תתבצע, אבל אתם יכולים בטלפון, אתם יכולים בסקייפ, אתם יכולים בוואטסאפ, אבל אתם יכולים גם במערכת שפתוחה ואתם מכירים מתוך השיעורים הרגילים. ומה שמגניב כאן, אנחנו לא עוקבים אחרי זה, אבל כשאנחנו נכנסים מדי פעם לראות מה המצב שם, אנחנו רואים עשרות הקלטות של תלמידים שקובעים אחד עם השני בלעדינו, ויש להם שם הרשאות שהם יכולים לבד להעלות ולכתוב והכל, והם פשוט משתמשים במערכת הסינכרונית, לא רק מורים מול תלמידים, אלא תלמידים מול עצמם. כמו שאמרתי, הלמידה אצלנו בתיכון הווירטואלי באזרחות מבוססת על מודל של כיתה הפוכה מלא. מה זה אומר? התלמידים מקבלים ספר לימוד, הוא קיים להם גם בגרסה דיגיטלית רגילה ובגרסה דיגיטלית עשירה בכותר, פתוחה, כשהם אמורים לקרוא קריאה עצמית לפני השיעור. כמו שמי שמכיר קצת את מודל הכיתה הפוכה, כיתה הפוכה זה לא רק לשלוח להם וידאו, תראו ובואו נדבר על זה בשיעור, כיתה הפוכה מחייבת מנגנון שבו אנחנו מוודאים שהם קראו, ראו, שמעו בהתאם לגריין שנתנו להם. ולכן, פרט לקריאה, יש להם שאלון וידו קריאה. את שאלוני וידו הקריאה אנחנו עושים באמצעות רכיב סקורם חיצוני שמקושר לסטודיו של מתח, שזאת מערכת שאלונים עצמאית שלנו, מיד נראה דוגמה. כמורה, יש לי גם נתונים כיתתיים, גם אפשרות לפלח אותם, אבל בעיקר, לפני שאני נכנס לשיעור הקרוב שמבוסס על אותה קריאה, אני מרפרף על הנתונים, רואה האם יש לי שאלות שבהן רבים טעו, או לחלופין תלמידים ספציפיים שקיבלו ציון נמוך. נאמר משהו, השאלון הזה הוא כזה שהם יכולים לעשות אותו שוב ושוב באישור, לא אוטומטית, כי מטרתנו היא שיקראו ויבינו, אנחנו לא בוחנים אותם כאן, תכף נראה איפה בוחנים אותם. השאלונים הם שאלונים שמאפשרים כל סוג של שאלה סגורה או פתוחה, אנחנו משתמשים במודל יחסית רזה, שאלות מסוג בעיקר אמריקאי, קלוזים וכולי. יש אגב כלי אוטומטי הרי במודל שמאפשר את זה, הוא לא מספיק ויזואלית יפה, ולכן אנחנו עובדים כאן על כלי אחר שנותן לנו את אותו דבר. החלק המרכזי, ביצועי הבנה. מכיוון שהכיתה הזאת מבוססת כולה על הערכה חלופית, אנחנו מבקשים מהילדים בין פעם בשבוע לפעם בשבועיים להגיש משימה שעיקרה יצירה שמוודאת שהם למדו והבינו והפנימו. משימות יחסית מורכבות, הם נדרשים ליצור אינפוגרפיקות, לערוך בוויקיפדיה, ליצור סרטונים וכו' וכו'. שימושי המודל שלנו כאן, גם תיבות הגשה, ואז הם יכולים להגיש שם הכל. פודל, שאני מניח שחלק מכירים, פודל זה רכיב שמאפשר מדיה עשירה אינטגרלי במודל. כלומר, הילד כדי ליצור וידאו,
לא צריך ללכת לכלי חיצוני וליצור אותו, הוא פשוט בתוך מודל לוחץ על הקלטה, זה מיד מקליט או אודיו או וידאו, ומגיש לי כמורה את זה, מגיש לי את זה לבדיקה. חלק היפה זה שאני יכול גם בתשובה שלי לתת משוב באודיו או בוידאו. לא רק על משימות כאלו, אני יכול להגדיר פודל רק למשוב. זה גם עובד, אנחנו משתמשים בזה קצת. אנחנו משתמשים בגלריה, הם מעלים תוצרים ויזואליים, אנחנו משתמשים בפורומים כמובן, בבסיסי נתונים ועוד. זו דוגמה לסרטון שילדה עושה, כאן היא דווקא מצלמת את עצמה בסלולר, זאת משימה סביב זהות. משהו שנוצר בכלי חיצוני של אינפוגרפיקות שמוגש בתיבת הגשה, וזה הגלריה הרגילה, כשעל הגלריה הוספנו רכיב של משוב עמיתים, לא הערכת עמיתים. הערכה. אנחנו, בגלל שזאת הערכה חלופית, אנחנו מתעסקים הרבה מאוד בהיבטי הערכה, גם הערכת מורה, גם הערכת עמיתים וגם הערכה עצמית, אבל אולי הדבר המרכזי, אנחנו משתמשים המון במכוונים המובנים של מודל. מכירים? כמה כאן יצא להם לעבוד עם המכוונים הבנויים? אוקיי? נאמר על רגל אחת, זה כמורה, זה היה אחד הגילויים הנהדרים מבחינתי, גם כי הוא מאוד מייעל לי את העבודה, וגם כי הוא נותן ללומד משוב מאוד עשיר ורב-ממדי. מה בעצם קורה? כשאני בונה את המשימה, טוב, זו דוגמה לאיך נראית הערכת עמיתים, אני מיד אחזור אליה. כשאני בונה את המשימה, אני בונה לה ישר גם מכוון. איך נראה המכוון? צד ימין זה קריטריונים, ומעבר לזה, זה רמות ביצוע. אתם רואים, זה יכול להיות אוטומטי, כלומר נמוך, בינוני, גבוה, וזה יכול להיות גם עם מילים עשירות. שלב הבדיקה זה קליקים. קריטריון. נוצר ציון. נכתב אוטומטית משוב, כלומר מה שהילד רואה בסוף זה את הטבלה הזאת ככה עם מה שמודגש, ויש לי את האופציה גם על כל קריטריון וגם בסיכום לתת לו גם משוב מילולי. זה גם מייעל לי את הבדיקה וגם נותן לו משוב הרבה יותר עשיר. וכמו שראינו קודם, זו דוגמה לרכיב הערכת העמיתים במודל, שהוא רכיב שלבנות אותו קצת מורכב, אבל להשתמש בו כלומד, זה מאוד מאוד פשוט. אנחנו משתמשים בזה לפחות פעמיים בשנה, כדי שגם יתנסו פעם אחת, וגם פעם אחת זה יהיה ציון אמיתי לבגרות. אתם רואים, כל אחד, צד ימין זה שמות התלמידים, אחר כך המשימה, ומשם יש את הציונים שהתלמיד נתן ואת הציונים שהתלמיד קיבל, זה נותן לו ממוצע, אפשר גם ליצור איזשהו מנגנון שקלול באמצע. נמשיך. ונאמר גם שיש לנו משימות גם הערכה רגילות. בסוף השנה יש להם מבחן קטן, באמת קטן, אבל הוא מבחן, כי זה, גילינו שזה מחזיק מתח לימודי, וגם המבחן שלנו, שנעשה דרך מודל, הוא מבחן שמשתמש במדיה עשירה, ולכן יש להם שם וידאוים ואינפוגרפיקות דינמיות וכל מיני אלמנטים שיודעים לזוז על המסך ולבקש מהם לקרוא נתונים מורכבים ולא רק טקסטים או ייצוגים ויזואליים פשוטים. שאלות? אני מודה לכם.